אני חייב לספר לכם משהו, אימא, הוא גמר אותי. יש לי בחור בעל השיעורים שלי, אני לא יכול להגיד את זה, יש פה ילדים, אני ארמוז לכם, אבל הוא היה... הוא היה בחור טוב. כן, הוא... אני אתן עוד רמז, במסיבת רווקות, אז הוא היה השתבח שמו לעד שם, הכוכב. אני לא יכול... כן, השוטר שבלי בגלל... חבר'ה, אבל לא, הוא רואה את השורים שלי כפר עליו, זה הכל בעלה, אני מטורף עליו. אבל אתם חייבים לשמוע משהו. לא, הוא גמר אותי, תקשיב. אמרתי, אני יכול לספר את זה? אמר לי, כן, אבל אל תפדח אותי. אמרתי, לא, אני אעשה את זה בעדינות כפר עליך. עכשיו הוא בן 34. קעקועים וזה, אתה יודע, זה. גבר, אתה יודע, כזה, בן פורד יוסף כזה, אתה יודע, שרירי וזה. אתה יודע, הוא אחד כזה ש... סבבה! כאילו, כולם היו, נכון? אם לא פה ילדים, אני הייתי... אבל יש פה ילדים. בקיצור, אתה יודע, הוא כל החיים רגיל שכולם מטות עליו, וזה וזה וזה. הוא רגיל שכאילו הוא המוקד, ו... והוא השתבח שמולד. בשביל העשירי. הוא התחזק מהשביל, אני לפעמים אומר, מה שאני זה 10 שנים, אני אדיר לכם, אני חנוכה הזה, זה 10 שנים שאני דורש. 10 שנים, מה שלא השגתי, כן השגתי, הם החזירו אותנו בתשובה, מה שאנחנו אחד את השני לא הצלחנו. טוב, הוא התחיל להתחזק, והוא התחיל לשמוע את השיעורים שלי בזה, וחיכה שאני אגיע לארץ, אני הגעתי לארץ, הגיע את השיעורים שלי. אמר לי, שמע, אני, אתה לא מבין איזה, אני, מה, אני מטורף עליך, אני חם עליך. עכשיו, אתה יודע, אני רגיש לדברים האלה, כאילו, אתה יודע, כאילו, צייר, אני לי חם, יש דבר שמורה. עכשיו הוא אומר לי, אני, אתה לא יודע איזה חם, אני, חיכיתי לך, אני טמטמתי אנשים, מתי אתה בא, איפה אתה בא, אמרתי איפה שאתה בא, אני בא אחריך, אני מתחיל לעקוב, אני התחלתי לפחד ממנו בהתחלה גם. כשאתה יודע, אני רק כזה, יודע כזה, יודע כזה, חמודה כזה, חמוד כזה, מתוקי כזה, ולא יודע, בכל זאת שריר נתן, לחץ לי יד, הלכו לי 4 אצבעות ביום הראשון, אמרתי לו, תקשיב כפר עליך, תדע לך, זה מידת גאווה. אז הוא אמר לי, מה, אמרתי לו, אל תדע כפר עליך, תצייר על האצבע, אני עדין, אל תראו אותי ככה, אני... ו... ברוך השם, בן פורת יוסף כמה ימים באמת הגיע לשיעור, וזה, מה זה התחזק? באמת ברוך השם? ואמר לי שהוא... זהו, הוא סיים עם כל זה, הוא לא רוצה יותר את זה, והוא... עכשיו הוא כאילו מתחיל להתפלל שיהיה לו פרנסה, כי זה הרבה פרנסה, התחיל. ברוך השם. טוב. יום אחד, ככה הוא מספר לי, הוא מגיע לדואר, איפה שהוא גר, לשלוח דואר, משלוח. לאן? לארצות הברית. יושבת מישהי דתייה, הוא אומר לה, היי, מה קורה? אומרת לו, איך אני יכול לעזור לך? עכשיו הוא חכיה, מה זה, הביא לי אותה אחד על אחד. איך אני יכול לעזור לך? אמר לה, מאמי, אומרים שלום. סליחה, אני מבקש לא לקרוא לי מאמי. אז איך הוא אמר? הוא אומר לה, אמרתי לה, מה זה? מה, זה לא הבנתי, אני... סליחה, זה מקום עבודה שלי? תכבד. אני פה לשרת אותך מבחינת העבודה שלי, על זה מקבל כסף. מי את לא עושה לי טובה? מי את חושבת שאת? וואלה, יש לך מזל שאני קצת מתחזק, למה אני גם ככה עשה לי דתיים. עכשיו היא, חולצה ככה, סגורה, צמה, ילדה בת ישראל, ילדה בת 19. אז היא אומרת לו, טוב, סליחה, באמת, זה לא הייתה הכוונה שלי לפגוע, פשוט... כאילו, זה לא צנוע. מה הקשר לא צנוע? אפשר להגיד שלום יפה, אני פה נהלך יפה, שתתה, תעשה לי טובה. אמרה לו, תקשיב, אני ממש מתנצל, זו הייתה הכוונה שלי, אבל אני לא חוזרת בי. אני נטו עבודה. מעבר לזה, זה לא מעניין אותי. לא, תסתכלי שנדבר איתך. אבל אני לא אסתכל עליך. מה שאתה רוצה, אני אעשה. אני גם ככה עובדת פה, כי אני באמת צריכה לעזור להורים שלי. אם לא הייתי עובדת פה. אז בוא, או שתעבור הלאה, או שאני פשוט אלך, או שאני אקום, אני אתפטר, זה מה שאתה רוצה. טוב, הבנתי, שלחי לי. בסדר, מה הפרטים, וזה וזה וזה, באמת, לא יודע מה הסתבך לו שם, כנראה לא פרט נכון, היא באמת עזרה לו, מה זה עזרה לו? בסוף הוא אומר לה, וואלה, לא מובן מאליו שעזרת לי, מאמי.
אמר לו, בלי מאמי. אמר לו, אני ביקשתי ממך בלי המאמי האלה, בלי מילות חיבה. בלי מה? בלי מילות חיבה. מה יש במאמי? אמרתי לך, בלי מאמי. היא, אתה יודע, ילדה צדיקה, אני לא מכיר אותה. טוב, הוא מספר לי על זה. בא לשיעור שלי, עצבני. ואני בשיעור מדבר על זה וזה וזה, בא שאומר לי, אולי אתה חייב לשמוע משהו, רבנו. מה? הייתי בדואר, כל מה סיפרתי לכם. תגיד לי, נו, איך לא להתעצבן? אתה יודע איך התעצבנתי? אבל נתן לי שירות, וחד שירות, מה זה דווקא לי שירות? טוב, ואז אמרתי, טוב, תפסתי אותו, מה זה תפסתי אותו? למה זה? בן 34 רווק, מחר עם מי התחתן? עם איזה מאמי? טוב, אמרתי לו, תקשיב, פלוני, אני חייב לשאול אותך שאלה, תענה לי בכנות. אם תענה לי בכנות, אני אעריך אותך. אם תשקר לי, אני לא אעריך אותך. אמרתי לו, היה לך בטוח חברות, בני זוג, אז איך הוא אמר, ברור. אמרתי לו, תגיד לי, שאתה אוהב מישהי, אהבת פעם מישהי? אמר לי, כן, אהבתי. כמה אהבת? אמר לי, אהבה ברמה, אהבה נכזבת. כמה שאתה רואה אותי ככה וזה, אני עברתי פעמיים בגידה. אמרתי לו, אני שאלת לך שאלה, לא מה עברת החיים שלי, אתה אהבת או לא? אמר לי, מה זה אהבתי את השנייה? אהבתי, אני לא אוהב ככה בחיים שלי יותר לדעתי, הלוואי ואני טועה. ומה זה מתוק? אתה רואה אותו, אלה, אלה טוב. אמרתי לו, עכשיו תדמיין סיטואציה. יושבת בדואר מישהי שהיא לא דתייה, לא כזו. ואתה אומר לה, מאמי, והיא זורמת ומזרימה וזורמים, היום כולם זורמים. היום מילה הכי חזקה בשוק, להזרים. כן, זה כאילו המנהרות של עזה להביא מים, להזרים מים. זה, כולם זורמים. אמרתי, עכשיו יושבת מישהי, והיא הבת זוג שלך, אשתך, יושבת בדואר עובדת. ובא אליה מישהו כזה, בחור חתיך יפה כמוך, אומר לה, שומעת מאמי, והיא כן מאמוש, שומעת קושקושונת וזה ואחת וכפר מאמי, ואז היא גם אומרת לו, מה כפר עליך, איך אתה, וחיוכים, ואתה יודע, איך, איך כל זה מתחיל היום? דיבור, מבט, נכון, ואז מעשה, איך זה מתחיל? דיבורים, נכון, ואז מתחילים כזה עיניים, קושקושון, זה לא קרינה, יש דבר שמה, גרגמל, היום כל איזה דרדסון יהיה קונדסון. לא משנה! ואז מגיע הפיצוץ, משתבר שמולד! אמר לי, אתה לא יודע מה אתה אומר לי, אני הבת זוג שלי האחרונה, בגדה בי בעבודה שלה. אמרתי לו, עכשיו תחשוב שכל אישה היום שאין לה צניעות, אין לה קו אדום, זה לא הסבתות שלנו, סבתא שלי בלי תורה. היו עומדים סביבה 1,000 בחורים כמוך, היא הייתה מעיפה אותם עם סכין שלה, זוז, לך מפה, מה אתה? היום הפיתויים גדולים, היום העולם פתוח, ליברלי יותר. כן, יותר הכל כזה, כזה, כזה זורם, כזה, כזה קל, כזה. כזה תחיה, תן חיים פעם אחת, כזה. כזה, כן. תחשוב, תחשוב שיש לך את האישה הכי יפה, כי אתה בטח תביא יפה. ברור, מה אני אביא, אני אביא. תחשוב שאתה מביא את האישה הכי יפה, והיא עובדת בעבודה, ובא איזה אחד קושקושוני, זורם איתה. עכשיו מצד שני תחשוב שהיפה שלך היא דתייה כמו זאת שישבה שם. מה היית מעדיף? שאשתך תהיה אחת זורמת, נחמדה, חייכנין, נכון? כל היום ככה, מה מאמי, מה חמודי, מה אני יכולה לעזור לך קושקושוני, זה... ככה בעבודה עם כולם כזה, מאמי, נגיעות, ידיים וזה, ואתה יודע, כזה הכל לחיצות ידיים, ובוא תגיד שלום, בוא נעשן ביחד, בוא זה, בוא נשתה משהו, בוא נצא לאנשהו, בוא נתראה, נכון? ואז זה מגיע לאיזה חדר של פה באילת לשעתיים. לא משנה. או שהיית מעדיף שאשתך תתנהג כמו הדתייה הזאת. קו אדום, אל תזרום, אל דבר לא יפה, אל דבר בחיבה. איך היית רוצה את אשתך שאתה אוהב אותה, שהיא 8 שעות בחוץ בלעדיך? הוא נכנס לעמוק. מה אמר לי? לא הבנתי, מה זה שאלה כבוד הרב? ברור שדתייה כזאת. אמרתי לה, אז למה אתה כועס עליה? לא אומר כמעט, כי היא רווקה, היא לא, אם היא הייתה דתייה אמיתית והיא נשואה על הכיסוי, נכון? אמרתי לה, יא טמבל, על אחת כמה וכמה אם היא רווקה ומתנהגת ככה, איך יהיה שהיא תהיה נשואה? תן חיבוק, רבנו, תן חיבוק, הלך לי הכתף.
עד היום, אני לא יודע אם זה חוליה שזזה לי, או התקררתי. טוב. זה משוגע. נכון שאני, מי משוגע, אני משוגע, זה משוגע. יום אחר, לא אמר לי כלום. אני הכל מכם בדיעבד. יום אחר, הלך לעבודה. בא לאדון, נכנס אליה. אמר לה, שומעת? כן, מה אני יכולה לעזור? איפה אני משיג אישה כמוך? אמרה לו, סליחה? די לך, אני חודשיים כמעט מתחזק. שומע, לא, עכשיו את שומעת אותי. אני חודשיים מתחזק. בחיים אף אחד לא חזקה אותי כמוך. אני, אם אני רוצה דבר אחד ממך, מבקש ממך בבקשה, תתפללי עליי כצדיקה, שאני אקבל אישה כמוך. הוא אומר, הרב התחילה לבכות, ואמרתי לה, תתפללי עליי, השאיר לה את השם שלו, בן מי והלך. בא סיפר לי את זה. מה אמרת? אה? אתה חיכית על איזה סוף טורקי, התחתנו. וואלה, אתה חי ב... באמא, אתה חי בסרטים, אתה יושב. זה נראה לי עכשיו אחרי השיעור, הולך לראות סדרה, בור. איזה מתוק אתה, באמא, אתה... אתה רואה אותו של הבית, תמונה של אורחן. הלאה. אלעת! זהו, מחפש שידור, יש לך מישהי צדיקה כזו להביא לו? יאללה, נשדך לו, מתוק הוא. אבל גבר בטבע שלו, מה שקל להשגה ויש לו את זה מהר, הוא יותר מזלזל בזה. גבר, זה הטבע של הגבר. הוא מעריך יותר שקשה להשיג או שתמתין. כאילו, בשפה שלנו, רוצה לגעת, שים טבעת. כי אם לא יהיה טבעת ויהיה לגעת, לא יהיה טבעת. רוב הגברים, אם נתת לגעת, לא יהיה טבעת. אבל אם נתת לגעת, יהיה טבעת, ואז יבוא לגעת. טבע הגבר ככה, אם הוא מקבל מה שהוא רוצה, אז הוא לא מחכה למה שצריך לחכות. זה הרבה תלוי באישה. תאריכו את עצמכם, ותשמרו על עצמכם, ותכבדו את עצמכם, כי אתם לא מבינות כמה הגבר מכבד אתכם יותר, בזכות שאתם שומרות על עצמכם.